טוב, שלום לכם. בפעם שעברה אנחנו הראינו איך רש"י מפרש את התורה ובעצם איך הוא לומד את התורה בצורה יסודית, עקבית ומסודרת ומדויקת. ועכשיו אני רוצה להסביר לכם לפי איזה כללים כל מפרש לומד את התורה. זאת אומרת, בשביל לגשת לפרש את התורה, את החומש, צריך לעבוד לפי כללים ולפי יסודות לימוד שחז"ל לימדו אותנו, וככה הם מבארים ומסבירים כל פסוק בפני עצמו. המפרשים מסכימים על כל הכללים הללו ואין בכללים האלה מחלוקת. המחלוקת היא בגדר של אותם כללים, איך להכליל את אותם פרטים ולשייך אותם לאותם כללים, וזה יש מחלוקת בין המפרשים, אבל בכללים עצמם אין מחלוקת וכולם מסכימים על זה. טוב, בואו נראה עכשיו את הכללים ונראה במה מדובר. הכלל הראשון זה לדעת מה פשט הכתוב, זאת אומרת מה הפשט של הפסוק, באיזה מקרה מדובר, מה הציור, מה המקרה. הכלל השני זה לדעת מה הנקודה או מה המסר שהפסוק בא לומר לנו, וזה חייב להיות גם מסר אישי לנו אישית, וזה כבר עוד עניין. כלל השלישי זה מה החידוש במסר הזה, האם ניתן להבין את המסר הזה או את הנקודה הזאת מסברה, ואם כן, למה התורה כתבה את זה, אנחנו יכולים להבין את זה מסברה. זה הכלל השלישי, והכלל הרביעי זה מה המקור התורני לאותו חידוש. זאת אומרת, האם זה דיני נפשות, האם זה חידוש בדיני ממונות, האם זה מסברה של התורה, האם זה גזירת הכתוב, האם זה הלכה למשה מסיני וכו' וכו'. וככה כשלומדים כל פסוק ופסוק בתורה, אז יותר מבינים מה הכוונה של התורה, מה העומק, ובאיזה מושגים התורה מדברת. עכשיו, מפרש שלא עומד באחד מארבעת הכללים הללו, אז הפירוש שלו נדחה והוא לא מתקבל. ב-99% מהמקרים הראשונים כן עומדים בארבעת הכללים הללו ואי אפשר להפתיע אותם או לחדש להם משהו בנושא, אלא פשוט מאוד יש להם מהלכים שהם סגורים הרמטית לפי איך שהם מפרשים את התורה, לפי השיטה שלהם בכל התורה כולה, וזה ממש דבר ידוע ומפורסם לגבי הראשונים. האחרונים זה לא ככה, את האחרונים אפשר לדחות ואפשר להפתיע אותם ולחדש להם בכמה דברים שהם לא ידעו או לא שמו לב, או מארבעת הכללים הללו, או סתם מהתורה שבכתב והתורה שבעל פה. וזהו, מכאן אנחנו רואים בעצם כמה זה לא פשוט בכלל לפרש את התנ"ך לפי איך שבא לנו ולפי איך שנראה לנו, כי זה ממש דורש ידע גדול ועיון מאוד מאוד גדול בכל התורה כולה. זה הכל.